הגיע הזמן לאנבוקסינג וידאו. יש לנו פה את אלה. דרך אגב, המחירים כאילו זה לא באמת המחירים, כי אני קניתי אותם בהנחה דרך כלשהו. לא משנה. יש לנו את אלה ויש לנו את זה. אז בואו נתחיל לפתוח. איך אני מניח את זה ובו זמנית פותח? אני פותח עם יד אחת או שאני מחזיק את הטלפון אליך? אולי אני אשים... אני יודע. רואים מפה? אני אבדוק אם רואים מפה רגע. אוקיי, רואים מפה ממש באיכות גרועה. אבל אני מניח שכולכם תהיו בסדר עם זה. הנה. זה... עכשיו בואו נפתח. וואי, אני גרוע בלפתוח דברים. רגע. אז, דבר ראשון יש לנו את זה. למי שלא יודע איך בלאדבול עובד, זה משהו רנדומלי שבעזרתו אנחנו בודקים לאן הכדור קופץ כשהוא עושה תנועה רנדומלית. וזה משהו רנדומלי שאנחנו בודקים לאיפה הכדור הולך כשהוא עושה תנועה רנדומלית אבל מכיוון מסוים, כאילו מקיר לדוגמה. או אם יש שחקן שזורק אותו ממש גרוע וכאלה. אלה דרכים שאנחנו מודדים כמה רחוק הכדור מגיע. אני לא יודע בדיוק איך זה פועל עדיין, ואני לא בטוח אם זה לגבי הכדור או לגבי השחקנים, אבל אני יודע שזה דבר. אז אני מניח את זה בינתיים פה. את הדברים שזה. אוקיי, רואים מפה? כאילו, רואים את מה שאני מדבר? אוקיי. אלה, אין לי מושג עדיין מה הם, אני אגלה בקרוב. יש כאן מלא מילים ומלא סמלים שאני עוד לא מבין מה הם עושים. אבל כן, זה נחמד. עכשיו לקבוצות. אז דבר ראשון את החבר'ה המגניבים, הטום קינגס. לא יודע אם אתם רואים מפה, הפלסטיק צבוע מראש, אבל הפרטים מאוד נחמדים. יודעים מה? אני אקח את הטלפון ואני אראה לכם. אופס, מה קרה? אוקיי. אז, יש לנו את זה, שאני לא יודע מה זה, אני מניח שזה או מגן או שזה איזשהו משהו אחר. הגופים עצמם של הטום קינגס, כאילו לא טום, זה טום קינגס? נראה לי שכן קוראים להם טום קינגס, אבל אני לא בטוח, יכול להיות שקוראים להם טום משהו אחר, בגלל שהם בבלאדבול. אבל כן, יש פה הרבה ידיים נחמדות. הגוף עצמו נראה טוב, הוא כאילו אשכרה מומיה. לחבר'ה הגדולים, אני מניח אם אני לא טועה, קוראים להם טום גארדיאנס לחבר'ה הגדולים יותר. אבל כן, יש גם כאלה עם גופים שהם יותר סקלטון מאשר מומיה. וייב נחמד, גם יש כאן גם כדורי פוטבול, שזה מצוין כי זה משחק פוטבול. רגע, זה לא כדור פוטבול, זה חתול. יש כאן גם חתולים, למומיות יש חתולים. זה בהחלט סיבה טובה לבחור במומיות. אז כן, מומיות. ועכשיו לספרו השני של המומיות. אני חושב שהוא בערך אותו הדבר כמו הקודם. חתול נוסף. וכן, מגניב רצח. עכשיו לבריטוניאנס, לבריטים. עכשיו, פה זה כאילו good versus evil. המומיות נגד בריטים. ברור שהמומיות זה הגוד והבריטים זה האיבל, כן? כי כאילו, כולנו יודעים שהבריטים אכלו מומיות. וצבעו בעזרת מומיות את הבתים שלהם. עכשיו, המומיות לא רוצות שזה יקרה, אז זה למה הם משחקים פוטבול זה נגד זה.
חלק מהדברים שאני אומר כאילו זה לפי הלור של בלאדבול, חלק מהדברים שאני אומר זה לפי הלור של אולדוורד, וחלק מהדברים שאני אומר זה פשוט לפי הלור של החיים האמיתיים. אתם תצטרכו לנחש בעצמכם מה זה מה. הבריטים נראים בסדר, נראים אבירים כאלה, נחמד. מה שבאמת נחמד זה כאילו הגביע הזה שיש עליו צפרדע. אני מאוד אוהב את הרעיון. אבל כן, בריטים שמשחקים פוטבול, מי היה מאמין? זה בלתי הגיוני. כן, פה יש, נראה לי שזה כאילו פשוט אותו הספרו, אבל זה לא דבר רע, כי כאילו, כל עוד זה מכין את כל הדברים שצריך, אז זה בסדר. עכשיו, בהמשך אני אבנה אותם, אני לא בטוח שאני אבנה אותם היום. בואו נתחיל לפתוח. דבר ראשון זה מגן על הדברים שהם לא הפלסטיק, מהפלסטיק. יש את זה בכמה קופסאות של GW. אני מניח שאפשר לתלות את זה איפשהו, את הפוסטר. מה שכן, כאילו, חור. אז כאילו, לא יודע אם זה הכי רלוונטי לתלות את זה. אולי אני אתלה את זה בהמשך. זה הקוביות של בלאדבול, וזה הבסיסים של המיניאטורות. עכשיו בואו נראה מה זה הקוביות של בלאדבול. אני סקרן לראות איך הקוביות של בלאדבול נראות ואיך הן עובדות. כי אני לא אגיד שאני לא ראיתי בכלל בלאדבול, אני כן ראיתי באינטרנט אנשים משחקים. בעיקר כי לא היה לי סבלנות לחכות. אבל הנה הקוביות. אוללה. כבר אנחנו רואים שהקוביות נראות מעניין. אז, אני כן יודע קצת על איך שבלאדבול פועל, כי אני כאילו אמרתי, ראיתי את באינטרנט. אז זה קובייה של כאילו מה קורה בזמן כאילו התנגשות או בזמן קרב. לא יודע להגיד את זה. כאילו לא יודע מה זה אומר בדיוק. אני לא זוכר מה כל הסמלים אומרים. אני רק יודע שגולגולת זה דבר רע. זה קובייה של 8 צדדים. עכשיו, אתם זוכרים את הדבר הזה? אז הקובייה של 8 צדדים, בעצם אתה שם את זה בתחילת המשחק איפשהו, ואתה לא מוזיז את זה. כאילו, אתה כן מוזיז את זה, אבל אתה לא משנה את הכיוונים של זה. ואז לפי הקובייה של 8 צדדים, אתה יכול לראות לאן הכדור הלך, לעומת המסלול הזה. אז נגיד, אם זה כיוון הטאצ'דאון שלך, לדוגמה, ואז אני מגלגל 1, אז הכדור הולך רנדומלית לכיוון הטאצ'דאון שלך. זה קוביות 6 רגילות, נראה לי. רק שהשש מוחלף עם הסמל של בלאדבול. וליד, נחמד לגמרי. וזה קובייה של 16 צדדים. ואני לא יודע עדיין למה היא משמשת. נגלה בהמשך. עכשיו הגיע הזמן לפתוח את שאר הדברים. אני שנייה אניח את הטלפון פה, אני לא יודע אם אתם רואים טוב או לא. אני אחזיר את הקוביות לשקית של הקוביות, כי אני לא רוצה שיתבלגן לי מדי. איזה יופי. עכשיו אני יודע שאני אמור לקבל פה ספר, אבל אני לא יודע איזה מהם זה הספר, אני חושב שזה הספר. אוללה. זה כזה מרגש לפתוח אחת מהקופסאות הענקיות האלה. לכל החבר'ה שמתכננים לקנות את ארמגדון, זה יכול להראות לכם טיפה את ההרגשה. מדבקה של בלאדבול, אני אשמור אותה איכשהו. איזה ספר חוקים ענק. את המדבקה, איך אני אשמור? אני אשים את זה ככה.
וככה תישמר לי יחסית בסדר. לא, בעצם, יואו, אני יכול להדביק את זה על המאחורה של הלפטופ שלי. חכו רגע, אני כבר... אני אגיד את האמת, אני לא מדביק הרבה מדבקות על המאחורה של הלפטופ שלי, אבל אני רוצה להתחיל לעשות את זה יותר. דרך אגב, הסרטון עדיין פועל? כן, יופי. אז בואו נראה את הספר חוקים. זה נראה לי כאילו חוקים יותר קצרים, פשוט לאנשים שרק מתחילים. ואני רק מתחיל, אז אני כנראה אשתמש בהם הרבה. הספר עצמו... איך אני... אוקיי. אוללה. אז כן, בואו נראה. זה Playing Blood Bowl, History of Blood Bowl, Rules of Honor, לא יודע מה זה. Game Essentials, Rules, Regulations. המשחק עצמו, זה מלא חוקים. זה Drafting a Blood Bowl Team, אני מניח שזה כאילו איך לעשות Team Building. League Play. ליג פליי, אני מתישהו יעשה ליגה, מתישהו, או שאני אכנס לליגה, אבל בינתיים אני לא רואה הרבה אנשים בארץ שבכללים משחקים בלאד בול, אז נחכה עם זה. Matched Play, זה נראה לי משחקים רגילים, הכי רגילים לגמרי. Exhibition, אין לי מושג מה זה Exhibition, בקונטקסט הזה. סקילס וכאלה, זה עוד פעם, מדברים על חוקים שקשורים לדברים פה. מה זה inducements? שמץ אין לי. הטימס עצמם. טים רוסטרס, זה איפה שאנחנו נראה את כל הטימס השונות של בלאד בול. אני כן רוצה להעיף מבט בזה. סטאר פליירס, זה ממה שאני זוכר נכון, זה לא כולל את כל הסטאר פליירס. אני חושב שרוב הסטאר פליירס כלולים באתר של Games Workshop, בחינם, אבל כן. ואז אינדקס וכל מיני מילים. אנחנו לא מתעניינים במילים. אז זה הדברים שאני אמור לקבל בקופסה. הפיץ' אני חושב שזה בתוך הדבר הזה. אני עוד לא אפתח את זה עדיין. איזה ארטוורקס. זה הווייב של בלאד בול. אני רוצה שתבינו, כאילו... איפה אמרנו שאני רציתי להסתכל? יש כאן גם מלא... זה נראה לי ההיסטוריה של בלאד בול עדיין. מה זה The Majors? זה בטח כאילו אחד מהאירועים. איפה אני הסתכלתי קודם? רציתי להסתכל על ה-Team Roasters, כן. 158 עמודים בספר חוקים הזה. אני לא הולך לקרוא את כל זה, אבל זה כאילו אדיר. אדיר. הנה הטימס. רגע, אני אתחיל מההתחלה. אוקיי, יש גם כאילו... אוקיי.
זה סוגי טימס שיש לנו. אז יש לנו בדלנד ברול, שזה כאילו אורקים וגרינסקינס וכאלה. יש לנו כאוס קלאש, שזה כל החבר'ה של כאוס. אלבן קינדומס, שאלה כל ההויטי אלבס. הפלינג טימבל קאפ, לא ידעתי על זה. לסטריאן סופר ליג, הסופר ליג הכי מעניינת לדעתי. אני כנראה אכנס ללסטריאן סופר ליג בהמשך. אבל בואו קודם נסיים עם הבלאדבול הזה. כשאני אהיה מרוצה, אז אני אכנס ללסטריאן סופר ליג. אולד וורלד קלאסיק, ממה שהבנתי זה כאילו הרבה טימס כלולות בזה. זה אם אני לא טועה ספציפית לערפדים, אבל יכול להיות שזה פשוט לנקרומנסרס ו-undead בכללי. לא, זה ל-undead. אוקיי. זה לא רגע, זה underworld challenge. underworld challenge זה מה שהבנתי דווקא סקייבן. אז זה undead? רגע, טוב, אין לי כוח לקרוא, אני לא קניתי את הספר הזה בשביל לקרוא. וודלנד ליג, אני מניח שזה כאילו כל החבר'ה שאוהבים עצים, מחבקי עצים, אני בעד. וורד אדג' סופר ליג, אין לי מושג מה הם עושים. בואו נתחיל להסתכל על הקבוצות עצמם. זה ספיישל רולס וכאלה. אני חושב שהספיישל רולס קשורות לסופר ליגס, אבל יכול להיות שכאילו זה פשוט ספיישל רולס בכללי, כן, רוב הסיכויים שספיישל רולס בכללי. טים טירס בעצם כאילו, ממה שאני זוכר, טיר 1 עד טיר 4 וכאילו, טיר 1 זה הכי טובים, טיר 4 זה הכי פחות טובים במשחק עצמו, לא אומר שזה לא כיף לשחק איתם. כן, אם אתם רוצים לקנות המבורגר נרגל, יש פה פרסומת להמבורגר נרגל. אז בואו נתחיל להסתכל. אז דבר ראשון, יש לנו את הקבוצה הזאת. רגע, זה לא קבוצה ספציפית. רגע, מה זה? Selecting Leagues. כן, לא הולך לקרוא את כל זה. אז, דבר ראשון, יש לנו את האמזון. אמזון פריים. לא, זה האמזון, זה אשכרה מעניינות. שזה כאילו הקבוצה של האמזונות, כאילו, ממה שאני זוכר, אמרו לי שהן ממש טובות, כאילו, ממה שקראתי באינטרנט. הן ממש טובות במשחק עצמו, גם הסקולפטס נראים טוב. גם יש להם נחשים קטנים חמודים. אז כן, זה טים מעניינת. בלק אורקס, זה לא אני קראתי להם ככה. זה נראה לי פשוט קבוצה של גרינסקינס בכללי. אבל האורקים בהם חזקים יותר מאורקים רגילים. כי בלק אורקס... אוקיי, למי שלא יודע ההבדלים בין אורקים רגילים לבלק אורקס, זה כמו ההבדל בין בויז לנובס באורקים של 40K. אז כן. זה הבריטוניאנס, קבוצה שיש לי כרגע, אני אשכרה אצטרך ללמוד את החוקים שלהם ולהבין מה אני עושה איתם. כאוס צ'וזנס, כן, לכל אוהבי הכאוס שלנו. יש גם קבוצה של כאוס צ'וזן, אבל יש גם קבוצות של קורן ספציפית ושל נרגל ספציפית. ואנחנו מאוד מחכים לסלנש ספציפית וזינץ' ספציפית. אלה כאוס דוורבס, למי שאוהב את הכאוס דוורבס. יש להם גם מינוטאורים, גם סנטאורים מגניבים. גם את הכאוס דוורבס עצמם וגם כאילו את העבדים שלהם.
זה תמיד כיף שיש עבדים, אני בעד. כאוס רנגיידס, אני לא יודע איך זה עובד, אבל יש כאן הרבה יותר מילים משבקבוצות האחרות, אז אני מניח שזה אומר שזה אחת מהקבוצות האלה שאתה יותר בונה בעצמך ויותר כאילו custom made, מה שאומר שאני כנראה אשתמש בקבוצה כזאת בהמשך, כי אני כן רוצה לנסות ליצור קבוצה משל עצמי. דארק אלבס, חבר'ה נראים ממש מגניב. בכללי כל הבלאדבול הזה נראים ממש מגניב. דוורף טימס, כן, חבר'ה נראים מגניב. אני בעיקר אוהב את הרכב. אני לא יודע איך זה עובד או אם זה חוקי, אבל רכב. תמיד זה יהיה מגניב כשיש רכב במשחק שהוא בעיקר אינפנטרי. אלבן יוניון, הם הויטי אלבס. נום טימס, עכשיו ממה שאני זוכר, הנום טימס הם חבר'ה ממש יפים חמודים. יש להם אבז, יש להם עץ, יש להם שואל, יש להם גירית. מדהים. חבר'ה ממש יפים, ממה ששמעתי הם ממש גרועים במשחק עצמו. גובלין טימס, ממה שאני הבנתי גם כאילו כל טימס של כאילו חבר'ה יותר קטנים הם בדרך כלל פחות טובים טכנית, אבל זה לא אומר שכאילו אי אפשר לנצח איתם או שכאילו יהיה תמיד גרוע, זה פשוט כאילו אומר שכאילו הם בדרך כלל בטיר נמוך יותר. אבל איך אפשר שלא לנצח כשיש לך פצצות שאתה זורק על היריבים שלך? זה הפלינג טימס, ויש להם עץ שנראה בדיוק, לא בדיוק, אבל קרוב מאוד לעץ שכאן. דרך אגב, ההבדל בין נומס לבין הפלינגס, לנומס הם ליטרלי גמדי גינה, הפלינגס הם הוביטים. רגע. Human teams. אני לא יודע, פשוט humans. Imperial Nobility teams. לחבר'ה שרוצים להיות יותר fancy מ-regular humans. Corn teams. להסתכל בבקשה, בעיקר חבר'ה שאוהבים קורן. אני מדבר בעיקר ליזהר. יזהר, תסתכל. קבוצה של קורן. יש להם ליטרלי דברים מה זה מגניבים. ליזרדמן טים. לדעתי הסקופס ישנים, במה שאני זוכר. או שאני אחכה שהם יוציאו סקופס חדשים יותר לליזרד טימס, או שאני אעשה קיטבש. אני כבר אראה. כאילו, כשאני אכנס לעוד טימס. אבל בינתיים אני אקח את הזמן. נקרומנטיק הורורס טימס. זה חבר'ה ממש מצחיקים, כי כאילו הם כאילו לוקחים את כל הסרטי אימה וכאלה ועושים מהם קבוצת פוטבול. אז כאילו יש לנו זומבים, יש לנו רוחות רפאים שהם פשוט ליטרלי סדינים על קולב. יש לנו שכחתי איך קוראים לזה, דחלילים, זומבים נוספים, אנשי זאב, וכמובן את פרנקנשטיין. אני לא יודע אם זה כאילו הפרנקנשטיין, כי אני יודע שיש עוד פרנקנשטיין במשחק, אבל כן. נורס, לכל השחקני ספייס וולפס. פה יש ספייס וולפס יותר מגניבים משלכם. באמת, כאילו, גם הביט ספון נראים מה זה מגניב. אני לא יודע אם הם מקבוצה ישנה או חדשה, אני אצטרך לבדוק. נרגל, כן, אני יודע שיש גם כל מיני חבר'ה שאוהבים נרגל, אז שימו לב. אוגר טימס. ליטרלי רק 3 אוגרס, ממה שאני זוכר.
יש גם כאילו אשכרה מחירים לשחקנים. Cost of Goblin Lineman 15,000. Cost of Ogre Blocker או Ogre Runt Panther. כן. אתם מבינים גם שכאילו המשחק, הסטאצ משקפים את המחיר. אני לא יודע מה הסטאצ האלה אומרים, אבל הם משקפים את המחיר. Old World Alliance Teams. זה, יש כאן מלא מילים, אבל אני מניח שזה אומר שזה קבוצה מהקבוצות האלה שאתה יוצר בעצמך. שכאילו, אתה יכול לצרף כאילו כל מיני דברים. כי יש כאן humans, אבל יש גם כאן dwarves, ויש כאן גם רגע, לקרוא זה, יש גם halflings ויש גם ogres וכאלה. אוקיי. orc teams. orcs הם פשוט כאילו טיפה פחות טובים מבלק orcs, לפי הלור, לא לפי המשחק עצמו, אני לא יודע אם זה באמת משנה. שמבלינג אנדד. זה פשוט זומבים וכאלה. אוקיי, נחמד. זה נראה קצת כמו מומיה. יכול להיות שזה אחד מהשחקנים שלי שפשוט עבר קבוצה. סקייבן טימס. רואים על זה שזה טיפה אולד סקופס, אף על פי שצבעו ממש טוב, אפשר כאילו לשים לב. אני מניח שיעדכנו גם אותם. סנוטלינגס. סנוטלינגס זה בעצם כאילו רמה אחת מתחת לגובלינים ולגרצ'ינים וכאלה, זה כאילו האפצ'י של האפצ'י, נגיד את זה ככה. לפי הלור, כאילו. אני לא יודע אם זה באמת במשחק, אבל מה שהבנתי במשחק עצמו, ככל שאתה קטן יותר ככה, אתה פחות טוב. אבל יש להם רכב, אז אני מניח שהם כאילו לא יהיו גרועים בפוטבול. בואו נגיד את זה ככה. אם שיחקתם פוטבול נגד מכונית, אז יש לכם גישה אחרת לפוטבול. הקבוצה שלי, של הטום קינגס, אני אצבע אותם, אני לא בטוח שאני אגיע לרמה הזאת, אבל אני אצבע אותם. וכן, יהיה נחמד. הם לא מראים פה את החתול, אבל יש חתול. כאילו, הראיתי לכם את החתול. Underworld Denizers, ממה שהבנתי זה, אוקיי, יש פה גובלינים, יש פה סנוטלינגים, יש פה סקייבנים, יש פה טרולס וראט-אוגרס. אז כן, כמו שאני חושב שאמרתי, זה כאילו הסקייבנס וכאלה. Vampire Teams. אני אהבתי את ה-Vampire Teams, הם נראים מגניב. כן. נייס. ו-Wood Elves Teams. עברנו לכל הטימס. קבל ויז'ן, זה לפי הלור של בלאדבול, איך שאנשים צופים במשחקי פוטבול האלה. זה דרך אגב הקריינים של משחקי הפוטבול. כאילו, פוטבול אני אומר, אבל זה בלאדבול, כאילו. אתם יודעים למה אני אתכוון. שימו לב, installation fee ו-monthly subscription fees. star players, אני אעיף מבט בקצרה, כי הסרטון הזה כבר ארוך, ויכול להיות שהוא יהיה ארוך מדי בשביל הוואטסאפ. אוקיי. נייס. נחמד. נחמד. נחמד.
וממה שאני זוכר, כאילו, אמורים להיות עוד באתר אינטרנט, אז אתם יכולים להסתכל באתר אינטרנט עצמו. וכן, מה זה? זה נראה לי, פשוט מדברים על הקיט שקיבלנו בקופסה. מה כתוב פה? כן, מצחיק. בכללי גם הספר עצמו כנראה מצחיק מאוד, כי כאילו יש כאן מלא advertisements וכאלה, יש לי אפילו את הדבר הזה. ויש פה את הפרק של running a league, ובמקרה זה היה על הפרק של running a league. זה נראה לי רומז לי משהו. כן. כן, דרך אגב, אם יש לכם חבר'ה גדולים, הם יכולים לזרוק את החבר'ה הקטנים. אתם ליטרלי יכולים לשגר אנשים. במקום לזרוק את הכדור עצמו. זה לא היום הכי טוב שלך, חבוב. אני נהנה. כן. overall unboxing וידאו ממש נחמד, לדעתי. יש כאן גם את הפילד עצמו, אין לי כוח לפתוח עכשיו, אני אסדר חזרה את הקופסה, כי אני לא יודע, אולי אני כן אכין היום את המיניאטורות, לפחות אבנה אותם, נראה. נראה כבר. מה זה? לא ראיתי אותם בטימס, אבל בסדר. זה בטח אחד מהספונסרס. זה הפאקינג לור, נכון, זה... אני זוכר את ה... אני חושב שאני יודע מי זה, אם זה הלור. אוקיי, מה עוד כדאי לי להסתכל? טוב, אני אסיים את הסרטון, כי לא בטוח שיש סרטון של 30 דקות.